שבס דף למד, אשר פצחון בעזר השם בדי משנה סוב דופרר דיקבלת. זוג די משנה המחה בסנר המן שפלש תליך שבס פבוס, מפני שום מסיירם, מפני נוחרים, הרות מירה, סגמן די פרסים, זוג תראה שהומגעת הגיזץ, אז המגעת הזה יומטב, ועוזדם יומטב מבן אונסין ליכט, נורם בייס אבוי דזורי. אותו מירה פונדי גויים בלטמנם חפם, פלשת דם ליכט עם מיתנו שבס. עודר מפני ליסטים, הרות מירה פון ליסטים, פון שוידדים, ולמחן טונקל, זו נשביס, אז דודו מנשן. עודר מפני רוח רו, זוג תראה שסתם גחפת מורש חוי רו, ובנזת נישי, ונסי טונקל, דן סמול פילט הזרגות. עודם פני החוילה שאישן זו דאקריין כרשלוף נשתיים, פלשת דם ליכטר זו ליין שלופן, בדי אלו יפני מזר פוטר, אז אם את זה נגימורי. אבי דן הפלש דם ליכט כרחוס על הנר, רות מירה דליכט את פלצן, דגלזל, עוד הפלשת אוס כרחוס על השמן, הקרקטו די שמן וסיגי טויס, כרחוס על הפסילו וסיפה ברנצח, חייב, זה חייב משום מחבא. רבי יויסי פויטר בכולו, פבוס מת זה נגימורי, חוץ מן הפסילו, מפני שהוא אויסה פחום, הוא עושה מלוכו שצריכה לגופו, אז אם את זה בעזר השם דקו מדי קבלת. זוג די גימורי, מי נקוטון הסייפה חייב, אפילי בחוס על הנר דאלו יפנים, שמע מינו רב יהודי, ווסייסט, אז אם עוד שנגעה דאמנטי נמסכתה, אז דאם החליקס רב יהודי מתרפשים מן, ועושה דדים במלוכו שאינו צריכו לגופו. אז אמחת מלוכה, ועוש דיתו יצויפון די מלוכה, דאפר עוש תשתוב, als meloch als dovo chiyuvi adaf pota vam funepes azivido adaf nish dem kibui kashal atzmoi adaf zot dozayn tunkl do seis meloch shen tzrich legufo vo seis ta kibui atzorich legufo zok trashe do seis daf kevan adaf mehavev zayn ois brennen apsilo vos da kibui is kedei tzomachen gudi psilo az speter man kenon asonsin gicheret od da man afalesh pechomin או באון זה נמישת מה זה פלשת ועל הקרקט אוף די נר, הקרקט אוף די שמן, תעשה אלס מלוכה שאין צריכו לגופו. ומפונדס וגנשטייטי נמישת עשי חייב, תעשה סטסיגי דבר רב יהודה, ניש ורב שימן, אז מלוכה שאין צריכו לגופו יש חייב. דאף נצפה שטיין רי שבמאה סיקנה. אי בחוילה שיש בו יסקונה, הוא נועה דין, דעה לאנדרו יפנים, נוחרים, ליסטים, רוחו, אלץ רצח הסידו הסקונה, סיפיקוח נפש, מוטה מבוילי. פושטת לי משנה פוטר, נורמל, נשאבס, אשתית פוטר מית פוטר אבלוסה, סוסה מדרבונון. פבוס, פיקוח נפש, שדויך כל התיאוריה כולו. והיא בחוילה שאין בו יסקונה, חייב חטוס מבוילי. ווספס פוטר. אין תפדי גמורי, אין אוכנה, דימיש נגיד הכבר רב יהודה. פלפר בדי סייפה יש חייב, ועוס רצה דירי ש, לא אילום בחוילה שיש בו יסקונה. ובדין עוד אליס נמותה. ועד ידי בו אלה מיסנה סייפה חייב, תוננה מרי שפוטר, אבל פוטר יפקר אותו חייב, ואומרי נוכנה מסיתה כמותר, ועשי רצח, עשידו עסקונה. פרק די גמורי ועוד אתונה רבי ישי, עד גברינק תברייסה, אם בשביל החוילה שאישן לא יחבה, ואם קיבו פוטר אבל אוסו, שתתוך לא יחבה כלור, אז לכתחיל אוסו, אהי, אין תפה די גמורי, בחוילה שאין בו יסקונה. ורבשי מני, ופה לכתחיל איזה עושה, ועשיין בו יסקונה. או באם קיבו פוטר, וסגיד ורב שימן, אז מלוכה שנצריך גופו פוטר דויכת. עדף נשתום דם בעצם קיבוי, עדף פוטר ומפונדליכט, דוס רב שימן אל בדם אסיס פוטר. מרינג די גמורי, שאול שאי לזו לאילה מרפטן חום דמינוי. אני לא מפונה פלץ, בוטם גפרק את השאי לפעמים. מהו לחבויז בויצינה דנורי, ממק פלש נהליכט, מקאמה באישה בשבתה. תודה, חוילה, מזן סוף די סוגיה, סחוילה שיש בו סקונה, הכן יש שתיים שלופן, ססקון אפם אז השלופת נישט, ממק פלש נליך צ'אבס צו נישט. פוסח ואומר, ווסטר הונגים את הגנצה דרושה. זוג תראה שככה היו רגילים לפתוח באגוד התחילו בזרד דרושה, זאת אומרת, אז גפרק בדי דרושה וסף לגזוג. וזה פלינג עונים די דרושה סמית הגודה. ווסטר הונגים את הגודה. אנט שלוימה. דו שלוימה המלך. הרד בלוש מליצת שלוימה המלך. און חוכמה סוך, און סך לסונה סוך. אבוי דיין חוכמה, אבוי דיין תבונה. לא ידייךו שדבורךו סויסרים די ודוביד אביכו, אלא שדבורךו סויסרים זה זה. דוביד אביכו אמר, לא יהמייסים יהללוקו. וסייסט עדי מייסים, אום נשכח שיבס. ואת אמרס, דו זוקסט, ושבח ניס המייסים שכבר מייסו. וחוזר טוב אמרת, עודו בסחלין, איך את סויסר? כי לכלב חי, הוא טויב מן ההר יהמייס. פשטס ווס מיינטוס, אז הלבדי כרפילה הפרוסטר, יסחי שיבה והגישתור בינה החושיבה. פירטורויס רב תנחום, לא יקשי.
עודו קורמה דוביד להמיס אם יעלו לו כוחה קומה. לא אילום יעשו קודם בתוירו במצווס קוידם שיומוס, שכים שמייס בוט למן התוירו מן המצווס, ואין לה קודש ברוך הוא שבח בוי. ואיינו דומר רבי יוחנן, מהי דכסיב במייסים חופשי? כים שמייס עודו נעשה חופשי מן התוירו מן המצווס, מכן שמוע נשמקה עם זה. ודקורמה שלוים בשבח ניס המייסים שכבר מייסו. ווסר המייסים אינטוס, זוק טרשה, שעוסקו בחייהם בתוירו מצווס ומייסו, ראויים לשפחון, אפילו מצדיקים חיים, שגדולים הם במיסוס או נפרדיק הצדיקים מרבי בחייהם. אבו זה פנוס, שכשחוטו ישראל במדבור, עומד מוישה נפנה קודש ברוך הוא נוכח חייתו עגל, ועומר קמו תפילו ותחנונים לפונוב, ולא אינן דרי בשעות נוכח נשמעיך לגוון. וכשאומר זכור לאברום, ליצחוק ולישראל עבודךו, מיד נענה מוישה רבינו זוק טרשה אין לך צדיק ממנו, ולא נענה בזכוסוי. ממילא וליופו אומר שלוימה ושבח הניס המייסים שכבר מייסו, דרובס נוכן שטרבן, ונחשי ואבי מוישה וסלפ נוך. דובור אחר, אפנוך הפשעתי ושבח הניס המייסים. אז זוק טרשה ושבח הניס המייסים הראשונים מן החיים של האחשוב, שהראשונים טובים אלה. תדע שמסקיימויס גזרויס של מוישה ומסקיימויס גזרויס סורים של האחשוב. ברגע דגימורי, מנוגל של אודום, שר בוס אבודום גויז הגזירה. סופק מקיימינויסו, סופק אי מקיימינויסו. ואם דמצלם המקיימינויסו, וחיוב מקיימינויסו במויסוי, אין מקיימינויסו. דוסי דאנטי כמנהיגים. ואילו דאמוליקה, מוישה רבינו גוז רגמו גזירויס, ותיקן כמו תקונס, אשר ברגע תדוגמה, שתיתי מגילה, מוישה תיקן לישראל, אז שיילים ודורשים בעניונו של יום, ידן יום טב, וכיום מויסאים לאוילום ולאויל מוילומים, וליופו אמר שלימה ושבח אני סמייסים וגוימו. דובר אחר, ושבח אני וגוימו כדרב יהודה מרב. דובר מרב יהודה מרב, מי דכסיב, דובד המלך עוד גזוק, תעשי מי אויס לטויבו, ואירו סויני ויבוישו. אומר דובד לפני הקודש ברוך הוא, ריבוינו של אוילום, מחוי לה לא יישא אובן פומבת שבע. אומר לו ימוכו לך. אומר לו יעשי מי אויס בחיי ואיז עשי מי אסמר מייך לגוון. אומר לו בחייך או איני מודיע. בחיי יש לו ימי בינוך אני מודיע. ווסי גוון כשבון השלם אס ביסם בקדוש ביקש להכניס אורן לביס קודש הקודושים. דובקו שאורים פום ביס קודש הקודושים זה בו זה. ג'יקן טפן נדיטיר. אומר שלו ימוי 24 רנונס ולא אינני. 24 רנונס הקטרה שלשוינס פון תפילה רינה תפילה תחינה. בתפילה שלו ימי דוד נו פירן צוונצק לשוינס. אשר מקנוך הפשעת, עשי 24 בוחס ונתייניס, ולא הנה עיר הזוק טרשי. שפטר פוסר ואומר, שאו שאורים הפוסקי תהילים, ראשיכם ואינוסו פיסחי אוילום, ויובוי מלך הכובד. אום זי שאורים גימיינט, עבר וממיינט המלך הכובד, אמיין טוב זיך, איזדי תיירן איזרוע תובסרי, ואומר גם צונוך ליפן שלוימן, למיב ליצא מיינשלינגן. אומרו, תעשה לושם פונדי שאורים, מי הוא זה מלך הכובד? אומר לאו, עוד ישלם מגזוק, תחמי נשמיר, השם איזוס וגיבו. חוזה ואומר, אסור שאומר שייכם עושו פיסחי אוילום ובמלך הכובד, מי הוא זה מלך הכובד, השם צבוקו יישא מלך הכובד צלו. ולא הנענה, נוח נשגיף ניטיון. כי אם שאומר, השם אלוקים אל תושב פני משיחכו, זוכו לחסדי דוד עבדכו, מיד נענה. ואיסו שו נפחו פני כל סוינת דוד, קשו להגדירו, ויודו קולו מכל ישראל, שמוכה להקודש ברוך הלא יסוי אובוין. דרי בשל גביזנה, זאת מייך לגמפה, פה דוד המלך, הביסחוס אמצע גאפנט, דיטיר. ורדו סוינת דוד, זוק טרשה משפחת שאול, שימי וקיוי ציבוי. זו פה נגרום פה שוורץ, אז יבדו רונטה שתחי לקפון הטפלס ועוד פה שוורץ פונפייר. וליופו אמר שלוימה ושבח הניס המייסים שכבר מייסו דובד המלך שנגישטרום ונבסחוס אמפמגי פוילט נשבסחוס שלוימן ואנו דכסי ביום השמיני שולח הסעום ויבורכו יש המלך נוכן חנוכה סבא יסום ביסם בקדוש ויילכו לאוהוליהם סמיכים וטויבי לב על כל הטויבה אשר עושה השם לדובד עבדוי ולישראל עמוי ידגמור מפרש מגנצם פוסיק ויילכו לאוהוליהם סגוון הטבף הזה שמוצו נשו יסיים בתהרה שמחים שנהנו מזיו השכינה, וטויבי לב שנסעברו נשויסן שכל אחד ואחד, ויולדו זוכו. על כל הטויבה אשר עושה השם לדוד עבדו לישראל עמוי, לדוד עבדו שמוך הללו יצא יובוי. ולמד מגוויזן, מדי מצטגף ניטיר מסחוסי. ולישראל עמוי דאכילו אובוין דיום הכיפורים. רש"י ברנק דגמור עמו את קוטן ברנק, אז זום גמחת יום תפונזים תג, איך יום כיפר יום תפונזים תג, זום גגס יום כיפר,
זאת פשטענן, אז חנוכה זה בסמידו שזדויך יום כיפר, או בזאת פורט, מרגעת, אפשר לסיוע גוון העבירה, או בדרי בשטר, סהרוי סבס כל, אסי נישקן העבירה, או מזה גוון צופרין. דקורמה שלאים, כי לכלב חי ולטויב מן הארי המס, זאת סמנט נשטוף חשיבס, זאת סמנט הלוך אין הלחשה בזוק טרשי. כדי רב יהודה מרב, דאמר רב יהודה מרב, מי דכסיב, דוד המלך עוד בית המייבושן, אוי דייני השם קיצי ומיד הסיום מימי, עדו מחודלוני. אומר דוד לפני הקודש ברוך הוא, ריבוני שלו אלו, אוי דייני השם קיצי, ועושה את זין, די קומדי כיום אוף מיום. אומר לו, גזי רואים מלפוני שם אוי דין קיצו שבוס עבודו. תרנג ביתה גיבטן, ומיד הסיום מימי, זוג מיר ויפל יאו ולכלב. עוד הרי בשתו המגזוג, גזי רואים מלפוני שם אוי דין מיד הסיום בוף של עודו. אתם ויתר גיבטן ועדו מחודלוני. לא מרחות שגביס ועושר התוג עם ווח ונכתרו. אומר לוי בשבס תומוס. בטם דוד המלך עומוס באחות בשבס. וזאת כן, אך מססק זה מתמיר מרמס פזיין. אומר לו דרי בשטר, כבר הגיע מלכוס שלוימו בינכו. סיכום מליצה עדוד השטרו, הוא נועז עבר הקיסר השטודיר. ואין מלכוס נרגז בחבר אותו אפילו כמלוינימו. כמה נשברת נוב זונטיק. אותם גיבטן עומוס בערב שבס. מבט הרוף התוג. אומר לוי, דו הלינסטרוק זוק את הפוסק עם תהילים, כי תויב יוי מחצריכו מאולף. תויב לי יוי מרחות זוק דרי בשטר, שאתו יוי שבו יסק בתוירו. מאלף אוי לויס שאוסית שלוי בבינכו להקרי בפון להגע במזבח, ראש ברנק תפו מלוכים, מותן תוגי ברנק טויזן טוילס. ממילא וליכניש דרווקה מפוניבלת, התוק פריות. דוד המלך עוד גאירת, אז שבס תרווקה מפוניבלת. אותה גמחת זה העיצה, כל יוי מדשאפסה, אלה שבוסים, פונדנץ מולווייטר, אבי יוסי וגוריס, כולה יוי מד, גזי עצום גילנט נוחננט. מלאך המובד כנח אישור ירנצם, תוירו מגנה ומאצלה. ההוא יוי מדבו אלה מנח נפשי, סיכום מדרתוק, סדת הדגל פוניבלט. קום מלאך המובד כמי, ולא יוכי לי, ז'יקן אתם צונמן, ולא ופוסק פומי בגירסן, שטוב גרצו לעונן. עומד המלאך המובד גזוקת, מה יעביד לי? אותה גטרחת זה העיצה, אבל בוסטנה עוד גאהת. הבוסטון פומבי מרחוי רבי סורונת הזה משטוב. עושה מלחמו בסוליק איזה רופוב דיבימר, הוא בוכיש בילון אותו מצמח הרעש עוד גירוק דיבימר. נופק דוד המלך איזה רויס למחזה ווסטו צדורטן. איזה רויס לרננדיק, ממשון צולרן איזה רויס. אבל סוליק איזה רויס איזה רובי גנג נופה טרפל בדרגה. איפחיס דרגה מטוסי, הצייגב הצוברך דם טרפל, און אישטיק עוד גישוויגן. אין סקונדה פון לרנן, עטוב גר צו לרנן, ונוח נפשי, מלחמו וזקן צו למזיין השומם. שולח שלוים אלה בי מדרושה, אז רות צווי שיילס. אני מפורשן זה נמאס בבוס דרכה של צווי שני צווי שיילס. רוץ מדרוש תשיילה, אבו מייס ומוטל בחמו, הליקטוב דיזון, יחמגם הריינה מנינה וייניק, עוד עניש, סימו קצה. נוח השיילה הוביך, וקלובים של בייס אבו, רעיבים. ווס כנר זה גם צו אסן שבס, מה יעשה? שולחו לפעום בסמדרש התשובה בדי בית השיילס. דרשת שיילה פנגנפורט, דרשת תשובה בדי צווית השיילה. חתויך נבילו והנח לפני הכלובים. הנבילה נשקי מוקצה והסירו אלה אכילס כלובים. כסרסו שניים נוגם פדי כלובים. והוביכו, אנח הולוב קיקורי תינויק וטלטלוי. מותמייק לגוון, אז המס מונח בביזויון. אלק בנופה מזר ועושי נשק מוקצה, הברית, עודר הקינד. און מינם בין סוזמן, דו טילט זך מסייחס, דו דם קיקור, דו דם טינו יקניש שומס, סעקו לניחס מוקצה על סקובד המס. ולא יופו אמר שלוים הוא כי לכלב חי, הוא טויב מן הארי המס, דוקטרה של צווי פשוטים. אין פשט, אספר עם כלב? נמנה נביילה מצושנייטוס מדפנשט, רוק מתעצבית איזה החפילה נביילה סקבי אוכל מוקצה, זה נשארו להכי לפה המנשן. מה שאין כאן המס, מוז מלגן, הקיקור הטינו קצה מטלט לזה. נוח הפשט זוק טרשה, אז הוא מגיינפר די תשובה אופן כלב, פר די תשובה, ועוסמת המגיינפר אופן דוד המלך. יצטר מגיינדיק מנהגדת פירטו ישרפ תנחום, אוף די שיילה. ולעין שיילה דשאין לקודמי חום וסיכו בהר גפרקט, בלא שנה נובה. זה אומם גפרקט, הוא נמחת כאילו עוד גפרקט די שיילה, צוי מקפלש נהליכת, כדי החוילה שיש בו סקון איזו כן יש לו אופן. די תשובה איז ניר קרויו ניר. ונשמו סוי של אודום, קרויו נר, שתית נר אלוהיקים נשמס אודום. מוטוב תיכו בנר של בוס אודום, מפני נרו של הקודש ברוך הוא, ממק פלש נליך שבס ופיקוח נפש. זוק תראה שעבד דניש דוס דמקור. דמקור אז פיקוח נפש שדויך הכל התורה כולו, איספום וחי בוהם ולא אישי יומוס בהם. אלו זוק תראה שלאת אימון הדובו בהגודה מוישכס אסליב.
לפי שבויים לשמוע יעדרו שנושים והמאורץ, או יוצריכים הדרשונים למשכס לבובום, אותו שרוף גיטון אוף דם פוסיק פונר. אומר רב יהודה ברידה רב שמואל בר שילס משמי דרב, ביקשו חכום עם ליג נויז סייפה קוילס, מפני שדבורוב סוי 20 זה זה, ואפר קומטוס דהריין, על צמשו וסמות גירת, אז דה אסתירה וסמות פרד גירת. ומפני מה לא יגונזו? מפני שתחילו סוי דברי תוירו, וסויפו דברי תוירו. זו קטרה שבכל שכן, אז אם יתניזר דו דברי תוירו. אז די גמור המבר, תחילו סוי דברי תוירו דכסי, מה ישראל לא דום בכל המולוין, שיעמו אל תחס השומש. ועמה דבר רבי ינאי, תחס השומש הוא דהין לוי, עוד שכן ישראל דר אובן. או בקוידם שמש, יש לוי. אז המנש אור ותילרנם, וסיבה שאף גמור פאר דיוולט, ועדמז יש ישראל. סויפו דברי תוירו. נכסיב סויב דובר הכל נשמו אסל אלוקים ירו וסמצווי סוף שמויר כי זה כל האודום. מהי כי זה כל האודום? אומר רב אלעזר כל אילום כולו לנברו. תגן צוות בשף גבור נור אלו בשביל זה. פאמנש וסר זה אלוקים ירו וסמצווי סוף שמויר. רבב בקענו אומר שוקול זה וסר זה יורס השם כנגד כל אילום כולו. שימן בן נזוי אמר ואמר לו שימן בן זוי אמר. לא יניברו כל אילום כולו, אלו לצוויס לזה, אז עולם חברים, דור וסר ירי שומיים, ונוז מרדי מצווס. דור סידי תירה ואנסוף מהעונב, ומאי דבורו פונקו ילס, או ישרים זה זה. תסתיר את זה, כסיב טויב כעס מסחויק. עושה ססחויק, אין אישגות. וכסיב, לסחויק אמרתי, מהולול, מהולול איזה משובוך. נוסיו גוץ, סחויק עוד אין אישגות. נוח אסתירה, כסיב, ושיבחתי אני אסו שמחו. שמחה זגות הזך, וכסיב, ולשמחו, מה זו איסו? ווסי דו שמחה סיגורנשט. ונדתרץ ודסטירס זזי. לא יקשה. תויב כעס מסחויק, תויב כעס שכויס הקדוש ברוך על הצדיקים בוילום הזה. כדי צומחר פנו ודיביס להעביר את זה אובן, מסחויק שמשחק הקדוש ברוך על הרשויים בוילום הזה. אגיד זה אישו משחק כספדי רשויים, ודיביס למצווס, כדי אילום אבא זה זגורנשט אובן. ולסחויק אמרתי מהולול, זה סחויק שמשחק הקדוש ברוך עם הצדיקים, בואי למבו, אלס בלייב פזידורטן. ושיבחת אני אסו שמחו, שמחה של מצווה, למוש זו קטרשה, השמחה סחוסן וקלה. ולשמחו מה זו איסו? זו שמחו שאינו של מצווה. ללמדכו שאין שכינו שוירו לא מתוך עצבוס, ולא מתוך עצלוס, ולא מתוך סחויק. זו קטרשה סחויק נשדף כפון לצונס. נועזמן שיש בסחויק, אותו נשכנישו בדס, כן איזן נשכין השוי רופם. ולא אם מתוך קלוס ראש, לא סילצונס, ולא אם מתוך שיחה, ולא אם מתוך דבורים בטיילים, אלא מתוך דבר שמחו של מצווה. שנאמר, ואתו קחו לי מנגן, אז זה תלי שענו וגיבטן. והויו כנגן המנגן, ואתי יולוב יד השם. זה סבדת פעם השמחה של מצווה כדי צהוב השורס השכינה. ובוסי בני שמחה של מצווה, זו קטרה שדי שמחה של מצווה גיוון, עוד גאה את המצווה לאשר יסולוב שכינה. אומר רב יהודה, וכן לדבר הלוך, ונף עונם מתה דבר בדיחוסה, אז יבלט מזן, כדי צופה שתיים גוט הדבר הלוך. דף מזן בשמחה פרדה. אומר רובה, וכן לחלוים טוב, אמן שלום הגוט נחולם, זו לגן שלופם מתה שמחה. שמחה של מצווה. פרד גימור העיני, ואומר רב גיד לומר רב, בו זוקסטה, מדפלן נהלוכם מתויך הבדיחוסה. אז זוק תוכנישת זה, כל תלמיד חוכם, שיושב לפני רבוי, ואין סיב סייסוב נוי תפויס מור, סייסט הזה ציטות נישת, תיכוונו, שנאמר סיב סייסוב שישענים נוי תפויס מויר אויבר. אל תקרא מויר אויבר ולא סיפסומים, אלו מור אויבר. אל תקרא שישענים אלו ששוינים. מדב זין, פציטות בשעס מזיץ פן רמו מלונט. בו זוקסטה לדבר הלוכה דב זין מתה הבדיחוסה, אין תפלימור לא יקשה. או ברבי, דרבי, ארדף זוג ניטרי מטה שמחה, ואו בתלמיד, התלמיד אבזיץ מטה מוירה. ואי בו יסיימה או ואו ברבי, ולא יקשה. או מכם בדליפתח פארי פתום מדברי תירה, דאפו זוג בדיחוסה, ואו דבוסה דפוסח, זיץ אתה במוירו. כי או דרבי, רבי לנצח הזה גפיות, מכם בדפוסח לאו לרבונון, או ממיסה דבדיחוסה, ובאתך רבונון, לסויף יוסי באימסה ופוסה בשמייטה. לקצו דגמור ואף סייפו משלי ביקשו ליגנויז של דבורוב סוי 20 זה זה. ומפני מה לא יגונזו, אמרי, סייפו קוילס לאו איינינן, ומאין גבי משכחינן תאים ותל צפיים פטלס דירס, אוכנה מלי איינון. ומאי דבורוב סוי 20 זה זה במשלי? כסיב אלטן כסיל קייבלטוי. נושא סנישטן פרנפה טיפש אוספה קדושה אלס. וכסיב, עני כסיל קייבלטוי. מי נימות הכסיניש כסתירה לא יקשה.
או בדברי תירם. אז הפרקט השאל לדברי תירם מוזמן אין תפורם כאיבלתי. או במילה דלמה, סתם זכר, אין תפורם נשת. ברינדי גמור הדוגמה אוף בידי זכר. דרשת זכר הדוגמה אז אוף מילה דלמה אין פורם נשת. כי או דאו דאוסה לקמי די רבי. או מלא, אישתך או אישתי, ובנך או בונאי, זאת מזנה גם יתמיר, ונדנה קינה דנה ממזירים. או מלא, תמרא בגמפות, נשמי מינו עניין, אתה משגם פת בכלל. רצוין חושתי שתי כויס של יין, יש לביסטר טרינקן הגלוס ויין. שוסה או פוקה, עוד גיפלץ, תרגי שטורם, לגלוס ויין, פונים למם גיארגת. אהוד עושה לקמי דר הבחיר. או מלא אימחו אישתי, ואתו בני. או מלא רצוין חושתי שתי כויס של יין, שוסה או פוקה. אומר הבחיר, אהנה לצלויסה לרבי, דלישביה בונה ממזירה. רבי, דאב נטל לטוג, בלט מזן דתפילה זיינה, דוסותם גרטיבת, מזון שטרויסטם מנה הכל, וזיינה קינדר, אז אינם ממזעירים. עמוד גזיין, אדם מזו שאת גרטה, זה יגלה הרגיש טוב. ואוספקט הדאב נעל לטוג רבי, דרביקה ומצלה, ברנדאב נפלט הזוג, אמרי, ירוץ מפנוח השם אלוקינו, שתצילני היו עם מאזי פונים, זו נשמע זה גזיין פמיר, ומאזוס פונים. נשטרויסט גן הכל פון אזוס פונים, אוף מיר. אזוס פונים, איזיינה פוני סימונים, פונה ממזו. דוס איזה אלס, דוגמאוס, אז אמן שפרק דר מילה דלמה ונראית נשודיזך, אין תפרם נשת. בדברי תוירו דפן המיוע אין תפר עני כסי כאיבלתו עם האי. כי יודע יוסיב רבון גמליאל וקודוריש. אסידו אישו לא עשיד לובוי שתילד בכל יום. שנאמר אורו ויולד אסיארדוב. עזרה שמסביר ויטוס גיין. אז בימויס המושיח את מנקנן זך מסעבר זין נוחמול נוחמול אפילה מעוברס את שחקן המסעבר זין. ודימה איבו תכת זין קורץ, קומטוי שאיש אותם מסעבא זה מתאינה, אוף מורג מתנוח הנה, איבא מורג מתנוח הנה, ונתקוף הרום, מציגי ביר, התוג נוח התוג. צחניק נימה איבו, פונדר אושטו, מציגי ביר, אוף מורג צחניק נימה איבו, פונד צבאית, מציבה את הגביר. ליג לגאו לבוא יצא תלמיד, אומר אין כל חודש תחס השומש, כן שאין כנאי סוד זכן, אומר לי, סינישקין חודש, סדה זה מוסג אוף דיוולט, כן זה חוס משרח אף זה. בואי יברך עוד דוגמוס בואי למה זה. נופק אר ולתרנגוילס וזילק תיירה לטוג. ותו יוסיב רבון גמליאל וקודוריש, אסידי מילונו שמועצין פרס בכל יום. שנמה ונוסו אונוף ואוסו פרי. מה אונוף בכל יום וקסטה ביסלים בים? אף פרי בכל יום. ליג לגולו ואיסו טלביד, אומה ווקסימן כל חודש תחס השומש. אומה לי, בואי יברך עוד דוגמוס בואי למה זה. נופק אר ולצלף וצלף גיטרויס דרי סוטן פרס מגד אמנט. אין גימור ברוכס, זדו אין גימור בוי בעשרה, הביוינו יש כפריסים ולולובים, ונסיבקסט אין עוד יצוויתה. ותו יוסי ומגמליאל וקודוריש. עשיד עוץ ישראל שתויצי גלוסקויס, גרייטה בולקלח לחמוניויס, וכלי מילס, טייר בגודים פונצמר, את וקסוב דיבימו. שנמה יאי פיסס בר באורץ. וידוס מרומז, זו כתרה שפיסס בר איזמשמע גלוסקויס, בר איסטבואה. און פיסס עם אשמה הסיברית, אז היא בהפסיאד, עושה את הגנצה בולקן, נשכין חיטים עושה חקר עלך. הוא נכת כלי מילס עם אשמה, אבל בר איז רין, מילס איתה איץ' רין עצמו. און פיסס איז עזי ויקסוין אספסים. ליג לגולו ואיסו תלמיד, והוא אומר אין כל חודש תחס השומש. או מלא בו יברך עוד דוגמוס ובוי למזה. נופק אר ולקמיין ופיטריאס. ודו סגית הרויס, הנה נח זו קטרה שוורחובין ועגולין עזי ביבולקס. והכלי מיילסטרם גיביזן נברה בר קוירה. זו קטרה שסיב כמין לבוש מצויר גודל סביבו יש הקויר של דקל. וסי פריש דר ענף, גיטוריס אביך הכסוס הזה הערום דר אונוף ונם דקל, דוסי כאין הבגד, דוסי שכיר חודש תחס השמש, דוסה לא סידלובוי את וקס גודים אוף די ביימר. ביזדו איזדה פלמד.